אתם מאזינים לרשת ג' קורב אותך תמיד גם בחושך גם באור את נותנת לי הכל את נותנת לי לבחור אני אף איתך את לא נותנת לעצור אני לא מפקפק פח מתחזק פח זאת העיר שאני אוהב אני חושק פח ירושלים זאת העיר עם כסף הסף שישיר איתי כל מי שבא לעוף איתה עכשיו כי את את על העיר עם הקסם, אור עם השירים העיר הזו שבא משמיים העיר הזו נו, איך קוראים לה? ירושלים, עיר משמיים לא אין לנו מים, טלפון 02 אסור בכפיים, יש מסיבה הלילה, יש מסיבה ירושלים, עיר משמיים לא אין לנו וואו, ירושלים, חברים, אחלה שיר. תודה רבה. אז להקת ניוטרל, מי אתם? בני כמה? יש כאן שני חבר'ה צעירים, בני כמה אתם? אז אנחנו תומר ואלון, אני אלון, תומר. אני תומר. אנחנו מצור הדסה, כל ההרכב, כולנו חברי ילדות, גדלנו ביחד. כולנו בני 17 וחצי. אנחנו גם בני 17, לומדים בשני בתי ספר שונים, באמניות ובבויר. אנחנו קיימים כבר באזור השלוש שנים, שנתיים כבר בפרויקט להקות של הצולת הצהובה. ספרו לי קצת על הפרויקט הזה, פרויקט להקות. מה קורה שם? אנחנו גם נפנה תכף לניר שיסביר לנו את זה אולי מהכיוון שלכם. אז מהכיוון שלנו זה... היה לנו אודישן קצר לפני איזה שנתיים שבו בדקו אם אנחנו ברמה מספיק טובה בשביל להתקבל לפרויקט. ואנחנו מנגנים, פעם שבוע אנחנו באים לצוללת ומנגנים במשך שעתיים, שעה לבד ושעה ניר נכנס ועוזר לנו קצת, נותן לנו כיוון. אתם מנגנים על הבמה או בחדר חזרות? שם גם במה, גם חדר חזרות, גם אולפן. אנחנו מנגנים בעיקר בחדר חזרות, ופעמיים בשנה יש הופעות מרוכזות של כל חברי הפרויקט, שכל הלהקות, כאילו הופעת תחילת שנה והופעת סוף שנה, על הבמה הגדולה, עם כל אחד מביא כמה קהל שהוא יכול, ולפעמים הצוללת באמת מצליחה לארגן לך עוד הופעות בכל מיני מקומות אחרים. טוב, אנחנו נחזור עד מעט אליכם, אבל אתם חייבים לספר על השיר הזה שנקרא ירושלים. זאת אומרת, שיר אהבה ירושלים, תשמע, זה לא קורה לעיתים קרובות עכשיו, אין דבר. זה שיר שחבר טוב שלנו, קוראים לו גיא שרף, כתב את המילים. הוא היה איתנו פעם בלהקה, אבל הוא פרש, וזה היה בין השירים הראשונים שלנו בעצם. והתחלנו אותו לבד, ואז ניר בא ועזר ושינה ותרם. ובעצם הקלטנו אותו בסוף שנה שעברה. ועכשיו הוצאנו את הקליפ לפני כמה ימים, והוצאנו אותו עכשיו רשמית לקראת יום ירושלים. מה יש בקליפ? בקליפ רואים את ששת חברי הלהקה, את כולנו. שרים, הולכים קצת בירושלים, בכותל, עושים שטויות, צוחקים קצת, מנגנים. כן, זה קליפ מדליק, ראיתי אותו לפני השידור, זה באמת מדליק. אתם יכולים לראות אותו גם ביוטיוב. מי שרוצה, אתם גם פייסבוק שלכם, אני מניח, נכון? נחפש ניוטרל, כן. נחפש ונמצא. שלום ניר. שלום יוסי. ספר לי קצת מהצד שלך, מהצד המקצועי, על הפרויקט המאוד מאוד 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 מיוחד ומבורך הזה. טוב, אז יש הרבה שאפשר להגיד. זה פרויקט שהצוללת בעצם התחילה
התחילה דרכו, הפרויקט בעצם הוא מלווה את הצוללת מיום היווסדה. כלומר, זה פרויקט שקיים כבר למעלה מ-20 שנה. אני אומנם רק בשלוש שנים האחרונות נמצא בו, אבל הרעיון הוא לקדם בצורה משמעותית בני נוער בתחום של מוזיקה. זה לא גיל קל, אבל אני אגיד לך מה, זה גם לא גיל כזה קשה כמו שעושים ממנו. זה גיל חכם ומתוחכם ועם עולם פנימי מאוד מאוד עשיר, ואני לומד מהם המון המון המון. לא מהשניים האלה ספציפית, כמו שמסתכלים אומרים, מה אתה יודע? לא, אני רציני לגמרי מה שאני אומר. הם מספיק גדולים בשביל לבטא את הרעיונות שלהם בצורה מאוד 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 יפה, אבל הם מספיק צעירים בשביל להיות חופשיים במחשבות שלהם, ולא שבועים בכל מיני קונספציות, והם גם מראים לי מלא דברים חדשים בטכנולוגיות החדשות. מסכימים, תומר ואלון? אני לא חושב שיש ממש ריבים. יש ויכוחים, יש הסכמות, קצת ויכוחים כאלה, אבל בסך הכל כולנו חברים, אין על מה לריב כל כך. תומר ואלון, איך ההורים שלכם מקבלים את העיסוק שלכם? שלא כל הורי, רוב ההורים היהודים רוצים, אני חושב, אולי זה בזמני, עורך דין או רופא או טייס? לא, כן, רוצים לא. ילד שעובר שלבים באודישנים. אוקיי. זה לא מעודכן. איך ההורים שלכם מקבלים את זה? ההורים, אני חושב שהם מאוד שמחים מזה. הם מעדיפים שנתעסק במוזיקה מאשר שנסתובב ברחובות ונשב בבית ונשתעמם למוות. זה ברור. אז ההורים שלנו ספציפית מקבלים את זה בהבנה מאוד גדולה ובאהבה מאוד גדולה, ועוזרים באמת הרבה, ואנחנו חייבים להם הרבה תודה. טוב, תומר ואלון, מה אתם רוצים לעשות שתהיו גדולים? להמשיך? שאלה קשה. לקצבאית אולי. עוד שנה וחצי אנחנו מתגייסים, כולנו מתגייסים. ואז נראה מה יקרה. השעון מתקתק. כן, מה לעשות, וואו. לקצבאית או קרבית? אז אנחנו, תודה רבה שהגעתם. תומר כהן וייס, אלון אוזן וניר ויינשטיין. תודה. בהצלחה רבה מאוד. אנחנו נסיים איתכם עם ניוטרל בלעוף איתך. תן לי רק מספר רצועה. מספר רצועה 8. 8. תודה רבה יוסי כסיף. תודה רבה יוסף כהן על הביצוע הטכני, אני ענת הראל. אתם, מי אתם? ניוטרל. תחפשו בפייסבוק, ביוטיוב, ניוטרל. כן, כדאי לכם. מאזינים לרשת גימל.